תעשייה פמיניסטית וחברתית, הן רצו לממן טקס זיכרון לנשים שנרצחו, ולכן הן החליטו להצטלם לפרויקט מקסים לוח שנה פמיניסטי שיושק בקרוב. איתנו ברכה ברד, מנכ"לית העמותה בהקמה כולן לקידום השיח והעשייה הפמיניסטית בישראל. שלום לך. שלום. ספרי על לוח השנה, ואחר כך ספרי על האישה האהובה עלייך. וואו, זה היה קשה. אני אחשב על זה בינתיים. בעיקרון, מה שקורה זה שאנחנו קבוצה של נשים שעוסקות בעשייה פמיניסטית כבר כמה שנים ובכל מיני תחומים, בצורה התנדבותית ולא ממוסדת, והחלטנו לאגד את הפעילות שלנו למשהו קצת יותר ממוסד ומאורגן, כדי שנוכל להפוך יותר את החלומות שלנו למציאות. אחד מהדברים שעסקנו בו זה מזה השנה השלישית ב-25 לנובמבר, יש כל שנה טקס זיכרון לנשים שנרצחו על רקע של אלימות במשפחה, שכפי שאתם יודעים זו תופעה שהיא... כל שנה יש בסביבות ה-20 ומשהו נשים בממוצע שנרצחות, ובאמת אין איזשהו יחס מערכתי לתופעה הזאת. ברקע אנחנו רואים, תוך כדי שאני מדברת, כן, הרקע זה תמונות של נשים שהצטלמו ללוח שנה, של הדמויות. ובאמת כדי לקיים את הטקס הזה בצורה יותר מכובדת, כי הוא כל שנה גדל וכל שנה העניין בנושא גדל, ואנחנו שמחות על כך, החלטנו לעשות איזשהו פרויקט שיהיה בו שורת רווח שתוקדש באמת למימון הפרויקט. אספנו 14 נשים פעילות, עיתונאיות, יש חברת כנסת אחת, כאילו ממש מגוון של נשים שהסוגיה הפמיניסטית בוערת בהם, והן לא מתביישות להיות מזוהות עם המילה הזאת. הבאנו אומנית איפור וסטייליסטית ועיצוב גרפי, וכולם בנו את הדבר הזה שאתם רואות מאחוריכם, שבאמת יש דמויות של נשים, אחת מהמייסדות של כולם היא מייסדת היסטוריה, שזה אתר שמתעסק בנשים בהיסטוריה. והם עזרו לנו לבחור את הדמויות. יש פה ממש, אתם רואים את שרה בגלי, שהיא לוחמת זכויות עובדים, ולפני רגע ראיתם את קסניה סבטלובה מגלמת את גלוריה סטיינם. זאת תמר בן דוד עושה את לואיז לורנס, שהיא פעילה קווירית פמיניסטית. כל אחת בחרה אישה שהיא מעוניינת להצטלם בדמותה. אנחנו עשינו את השחזור תמונה הזאת, וזה נהיה הדבר הזה. זאת לילה חייבי מנחם שעושה את חייקה גרוסמן. טוב, האישה שלך עכשיו. וואו. זה, האמת שזה ממש ממש, זה באמת קשה, זאת אומרת, הבחירה... הבחורה, לא, זה כאילו, הם בחרו המון נשים מדהימות, ג'ינג'ר רוג'רס ומרלין מורו, כאילו כל אחת יש לה את המקום שבו היא פרצה הדרך. אני אישית הכי מתחברת למי שטלינה בוחנה הצטלמה אליה, שזאת איזדורה דנקן, שהיא הייתה רקדנית מאוד מהפכנית גם בסגנון ריקוד שלה וגם בסגנון חיים שלה. היא הייתה ביסקסואלית והיא לא האמינה במוסד הנישואים, היא הביאה ילדים מגברים שונים, היא הייתה מאוד... פורצת דרך לזמנה הזאת, סימון דה בובואר, מי שאתם רואים עכשיו זה. תגיד, איפה משיגים את הלוח השנה הזה? אפשר קודם כל לעקוב אחרי העמוד של כולן, ששם אנחנו מפרסמות את המחירה, ויש גם אתר באינטרנט שנקרא feministcalendar.com, וכל רכישה של הלוח שנה היא גם בעצם תרומה ותמיכה באירוע הזה שהתקיים ב-25 לנובמבר. הוא צריך להיות תלוי בכל מוסך. האמת שזה סוג של כאילו, אנחנו נורא אוהבות ריקליימינג, אנחנו צעדת השרמוטות וכל הדברים האלה, ריקליימינג זה חלק מהקטע שלנו, אז פה אנחנו קצת עושות ריקליימינג ללוחות שנה של נשים. וזהו, אני רק אציין שהטקס שקורה ב-25 לנובמבר הוא פעילות משותפת של תא תל אביביות ושל ארגון תזכור, שמתעסקים בהנצחת נשים לאורך כל השנה. תודה רבה לך. תודה רבה, בהצלחה לכולנו. לגמרי. אנחנו נמצאים להפסקה קצרה, ואחרי המעריצים...